את ההלכות לשבת, למועד, אבל איפה מלמדת אותנו להיות בן אדם? איך מלמדת אותנו להיות בעל מידות טובות? זה בראשית. מתחילה התורה קודם כל בדברי אנושיות. תלמד מאברהם, תלמד מיצחק, תלמד מיעקב, תלמד איך היו הרשעים, איך היו עשבים, איך היה שמעאל. כל זה מלמד אותנו דבר. השבת אנחנו לומדים מה זה שידוך. קודם כל, לא לקחת חס ושלום מהגויים. לא לקחת מהגויים, חס ושלום. לא כמו החמורים, אומרים נגייר אותה. לא, גויה לא ללכת בכלל. ולומדים את זה מהפרשה. כמל ארצי ואל מולדתי תלך ולקחת אישה לבני משם. דבר שני, רואים שלא להאמין, הוא השביע את אליעזר, נכון? היום הפוך. שבאים לעניין הכסף, הוא מה משהו יחזיר, לא יחזור, אבל שהוא אומר לך דברים של תפילין, כן, כן, ראיתי שיש לו זקן, קניתי תפילין. זקן. הרבה פעמים תדעו לכם שבמצוות, הרבה פעמים יש כאן גנבה, גזלה, חמיסה, הכל יש במצוות. אני ראיתי. אנחנו נותנים לאנשים ספרי תורה, בכלל לא כתב לא יפה, אמרו להם שזה מהודר, לא מהודר, לא מהודר. הולכים לאנשים מזוזות פסולים, אומרים שזה קשה, ראיתי את זה יום יום. פעם אחד אומר לי, ראיתי אותו בדרך, קניתי מזוזה $5, למה אתה אומר זה עולה $50? אמרתי לו, $5 קנית מזוזה? כן? תביא לי אותה, נראה אותה. מה, אני אביא לך, $5, איך קניתי? ראיתי בתל אביב, היה חנות אחד, היה לו זקן. וקיימת לו כמה מזוזה, אמר לי 10, אמרת לו 5, נתן לי ב-5. אמרת לו, עזוב, תביא, נראה בו. מה אני רואה? נייר מצולם. אמרתי לו, היה חמוריין, היה סוסון. אם קנית מזוזה יפה וקשרה, שילמת עליה 50, 60, כמה רימו אותך? לקם לך $10 או $5 יותר. כאן הוא לקח לך פי 500, אבל למה 500? אמרתי, זה אפילו סנט לא שווה. עלה לו סנט, לא כמה עולה צילום. הוא מצלם בסין. כן. מה התברר שהיה נייר? אוי להם, מלא מזוזות של נייר. מלא מזוזות של נייר. ועושים את זה גם מבחוץ כמו קלף, יפה. כן? כן. ראיתי את זה, חבל שלא הבאתי לכם. כשאתה עושה את זה ביד, רואה שזה נייר. מבחוץ זה נייר ככה עם צבע יפה. אם כן, אדם שהולך היום למצוות הוא מאמין, יש לו זקן, יש לו פאות, אבל שהולך לכסף, אצל אברהם זה להפך. הוא כל אשר לו לעבדו זה המושל בכל אשר לו. על כסף לא היה אכפת לו לאברהם אבינו, מאמין באליעזר, הכל היה בידו. אבל במה לא האמין אותו? במצוות. ולקחתה אישה וישבה לי. וישם העבד תחת ירך אדונה, וישבה לו הדבר הזה. רבותינו אומרים מה זה ירך אדונה, יש לנו הלכה שאדם צריך להחזיק מצווה. למשל, שמשביעים אותו שבועת תורה, אז לוקח את הספר תורה, לוקח תפילין, לוקח מזוזה, לוקח מצווה ונשבע. לאברהם אבינו היה מצווה היחידה שהייתה לו שיקרה בעינה, מצוות מילה, מסר נפשו עליה. אתם לא ראיתם אדם זקן שמעל, אני ראיתי, זה סכנת נפשות ודאי. אדם בן 20 ראיתי פעם, לא יכולתי להיות, עברתי משם. אדם בן 199 שנים, זה מצווה הכי יקרה שהייתה לו לאברהם אבינו. בלי זריקות, בלי שום דבר, עשה את המילה. היום לא עושים בלי זריקות, מוכרחים לעשות לו זריקות מסביב לברית, כאבים נוראים. כן, בכל זאת... בכל זאת אברהם אבינו מסר, אז זה המצווה שלו. אמר לו, תשים את היד שלך ליד הברית שלי, ליד המצווה היקרה הזאת שלי. לכן, השביע אותו, ולא שמח, תלמדו, במצוות לא להאמין כל כך מהר. אתה הולך לקנות תפילין, יש לו זקן, יש לו מכן. לא, תלך תבדוק את זה, ותחקור את זה, ותברר את זה. הוא תלמיד חכם, תאמין, כי הוא תלמיד חכם, לא אמרתי שלא. אבל אני רוצה לבדוק עוד פעם, שזה תפילין מהודרות, ציצית מהודרת, מזוזה מהודרת, הבנתם? אבל כספים, תאמין,
הפוך ממה שהיום עושים. למדנו מזה מה את אברהם אבינו, כמה הוא רצה שאת המצווה הזאת, שיקח אישה לבנו, אישה צדקת ממשפחתו, מבית אבותיו. כן, כולם עכשיו שואלים שאלה גדולה. כמה פעמים באה השאלה הזאת. יש בחורה שהיא מדקדקת במצוות, אבל יש לה מידות רעות. ויש בחורה, פעם הביאו את השאלה הזאת, לפני רבנים גדולים, יש לה מידות טובות, אבל לא למדה, לא יודעת הרבה תורה, לא יודעת 39 מלאכות. מי לבחור? היו רבנים אמרו, תיקח ממשפחה שיודעים הלכות. הרבנים אחרים אמרו, לא, תיקח מבחורה שיש בה מידות טובות. למה? נלמד אותה, זה לא בעיה. תבוא אלינו לבית, נשב איתה, נלמד אותה, חלה, דלקת הנר, הלכות, מה שאישה חייבת במצוות עשה, לא, שלא זמן גרמה, לא להבין, נלמד אותה. אבל אם יש לה מידות רעות, אוי לנו יום הדין, כמו שהיה לרבי יוסי, היה גלילי, היה לו אישה מצורעת כשלג, עשה לו צרות, צרורות, יום ולילה. יום אחד, היה רבי אלעזר בן עזריה, אומר לו, אמר לו אחרי שלמדו, אמר לו בוא טוב, תכנס אליי לבית, אמר לו בבקשה, טוב נלך. רבי אלעזר בן עזריה מיליונר היה, הכי עשיר בעולם בזמנו. אמר לו בוא, שהם נכנסו, שאל את אשתו, מסכן רבי יוסי הגלילי בלשון כבוד, עשית משהו? אמר לו, לא אמר, עשית כבוד. נכנסו, ראו שיש אוכל, היה אוכל, פרגים היה. כן, אז אמר לו, בוא נאכל, אמר לו, אשתך אמרה שאין אוכל. אמר לו, זה דרך ניסים. אמר, זה תספרים לעמי ארצות, אולי ניסים. לרבנים לרבנים הניסים. אשתך מצורעת קשה לגרעה. אמר, מה אני אעשה לה? אני חייב לתת כתובה מיליוני דולרים, אין לי. בעיה כסף, הוציא את העת, כתב צ'ק. כמה שאתה צריך את הכתובה, לך תן לה. נתן לה וגירשה מביתו. אחר כך כשהוא גירש אותה מביתו, הלכה התחלתה עם איזה שוטר חמוריין אחד. לא מגיע לה רב גדול, מגיע לה שוטר. התחתנה עם השוטר הזה, השוטר הזה נהיה פתאום עיוור. והיא בבוקר לא רואה, בין ימינו לשמאלו. אמר לה, בוא נלך לסוף צדקה. אמר לה, יש רחוב אחד ששם נמצא רב, מי זה היה רבי יוסי הגלילי? שהוא דואג לעניים, מטפל בהם, תומך בהם, קחי אותי אליו. אמרה, לא, זה בעלה לשעבר, לא אקח אותך שם. אמר לה, אני אומר לך, קחי. לא, נתן לה סתירה, נתן לו שתי סתירות, היה ביזיון ברחובות, מרביצים, כל השכונה הייתה שמאלה, העיוור הזה ואשתו מכיר, שוברים, רומסים, מכים. שמע רבי יוסי הגלילי, אמר להם בוא בוא בוא, אליהם נתן להם בית, צעק להם על הכל, לקיים מה שנאמר, מבשר החלוש התעלה, נהייתה גם קרובה שלו, בת אחותו. בקיצור, אתה לומד מידות, צריכים לקחת אישה עם מידות טובות. יש לה מידות רעות, בר מינן, בר מינן. יפה, מה זה נזם? יפה, מה זה יפה? נזם זהב, באף חזיר, אישה יפה ושרת העם. הנה יפה, יש לה פני עיניים יפות, שטויות זה. אבל מה, בתחת העיניים, יש שם רעל. אבל זה גם מצד שני, צריך לקחת חתנים מידות טובות. גם החתנים צריכים לקחת חתנים. תעלה מידות טובות. אז אתם לומדים איך להתחתן, איך לבנות את החיים מהסיפור של אברהם אבינו. שהוא הלך לחפש קודם כל ממשפחתו, מבית אביו, בחורות טובות שמכירים את האבא שלה, מכירים את האמא שלה, לא ככה שבא, יש לה עיניים ירוקות שחורות, זה שטויות האלה, מה זה אומר? דבר שני, שיש בה מידות טובות, שמשקה וגם גמלך השקה. שמעתי שפעם אחד שואל ואומר, אבל מאיפה ידע שהיא חכמה, אולי היא טיפשה? אומר לא, הוא ראה שהיא לקחה את המים ולא זרקה את זה. אם הייתה זורקת את זה, אתה מבזה אותו אחרי שהוא שתה. וגם היא אמרה, אדם כאילו לשתות. אל תחשוב שאני נותנת לגמלים כדי לא לבייש אותך. לא, אני רוצה לעזור לבני אדם. מידות טובות. למדנו שהאדם הולך לקחת אישה, לחפש מידות טובות. למה זה נשאר עם האדם? היופי לא נשאר. פעם שהאישה בת 20 יפה, נשתה בת 40, נהייתה קופה. כן, אבל המידות, אפילו אישה בת 1,000, יש בה מידות טובות. אז למדנו מהתורה יסודות של הנישואים. זה לא דבר פשוט, הבנתם? למדנו בתורה, צריכים לחפש קלה נעימה, קלה טובה, יראת השם, מידות טובות,
שדואגת אפילו לבהמות. אבל כתוב בגמרא שתסקרת על משפחה, כתוב בגמרא תהיד או גמרא תהילה, תסקרת על המשפחה. בגמרא שהיו הולכות, הבחורות היו הולכות, בט"ו באב, שע עיניך למשפחה, כן? כל טובי. תעשה להם דרשה טובה, לצעירים שלך, יש הרבה צעירים שעוד ההורים שלהם.